בסיני הלכו לעצור את הנסיגה על ידי הקמת יישוב וביטוי ממשי לאהבת הארץ. זה היה קודם כל מקום נפלא. כולם יקבלים קורנות ואידיאליסטיות כאלה, כמו תורה, בספר בנות. יש בעצמנו עין טובה ולב טוב. אחרי הסכמי מצרים הלכו ונאחזו בעצמונה כחלק מתשובת המשקל, לפי ההנחיה של הרב יהודה זצ"ל. רוח עצמונה, יישוב שהערכים שמנחים אותו הם ערכים של תורה, אמונה ונכונות לחיות חיי שליחות, ולא רק להסתכל מה טוב לך, אלא מה טוב לאומה כולה. הנקודה המרכזית בעצמונה זה העין הטובה, הארת הפנים, המתיקות. מתיקות של יישוב זה אנשים מתוקים שחיים על פי תורה, על פי ערכים ואידיאלים נישאים. אם ירצה השם, נזכה לבנות אותם מתוך משימה לאומית. אנחנו שמחים ביום הזה. שמחים מאוד שהקדוש ברוך הוא בדרכים ארוכות מאוד לוקח את קהילת עצמונה, מביא אותה פה בין קיבוץ דביר לקיבוץ להב ומועצה אזורית בני שמעון להמשך הדרך. ממשיכים הלאה באותו דבר, להכיל את הקודש יותר ויותר בכל מערכות החול. איך פותחים יישוב שבו העין הטובה אחד על השני ולא כל אחד חושב איך לקחת אלא איך לתת. איך מפתחים חברה כזאת בדור שלנו היום, איזה אתגר גדול זה, ואנחנו עוד בדרך. אנחנו בשומריה היום נמצאים בשלב ביניים. ברוך השם, יצאנו מהשלב של הראשוניות. כמו כל המדינה, היישוב קיים וחי. כמובן עוד הרבה צריך להתפתח. אבל עכשיו המשימה שלנו, של כל הדור, היא משימה של תוספת המשמעות, של הארת הנשמה. ובחלומנו אנחנו רואים את היישוב שלנו, יחד עם כל המדינה, מתמלא יותר ויותר באור של חסד ועין טובה, ונשיאה בעול אחד עם השני, בריבוי תורה, בריבוי קדושה, צניעות וטהרה, ביראת שמיים שחופפת על כל המפעל, על כל המפעלים של היישוב, ומעל הכל בצמאון לאלוקים. מלך המשיח